ברוכים הבאים לחוות דרך ארץ. שמחים להציג בפניכם את המתחם העסקי שלנו. לפני 27 שנה הוקמה חוות דרך ארץ בלב שמורת טבע בתוך יער שקט וירוק. כאן בעצם גם מתחיל הסיפור שלכם. מרחב נעים למפגש ראשון, פותחים את היום עם ארוחת בוקר כלילה באזור הדשא של החווה, פינות אלטרנטיביות, אפשר לשלב את הסדנאות, גם במרחב הדשא, גם במרחב הפנימי וגם במרחב העליון שלנו, אבל לא נפספס מבט מלמעלה ונציץ במבנה העתיק של החווה. פה בעצם אנחנו רואים את כל החווה ממבט מלמעלה ויכולים לראות את כל הפוטנציאל שיש לחווה. בואו ניכנס למתחם המקורי. מתחם בית הקפה של החווה, חדר הנהלה והפקה. פה בעצם המתחם העסקי שלנו. מתאים לכנסים, השקות, הרמת כוסית, ומי עיון וגיבוש. קונספט ייחודי שמשלב טבע, רוח ותוכן במקום אחד. אם אנחנו מחליטים ללכת על אירוע שהוא בעצם בהגשה, החווה מציעה אירועי הושבה עד 250 עובדים, קוקטייל ותיאטרון עד 400 עובדים. מקרנים, מסכים, מערכת הגברה ותאורה, ושירותי בר במהלך כל הכנס. אופציה למתנות לעובדים שהחווה נותנת. התחלנו את היום בכניסה לחווה ומסיימים ביציאה ישר לחניה.